הכירו את צוות שירות שדה פלסון ישראל. זהו הצוות המנוסה היחיד המעניק שירות שדה מקצועי ומקיף לכל תחומי הפעילות של פלסון ישראל, בכל רחבי הארץ ובזמינות גבוהה במיוחד. הצוות מעניק שירות החל משלב ההדרכה הפיזית בשטח ועד למתן תעודת הסמכה מקצועית. לקוחות הרוכשים ציוד התקנה יקבלו הדרכה בשיטות החיבור אלקטרופיוז'ן, ריתוך פנים וסוקט. השירות כולל הדרכה תיאורטית ומעשית על כל תהליך הריתוך בשטח, שמועברת על ידי איש צוות שירות שדה מוסמך של פלסון. בתום ההדרכה מוענקת תעודת הסמכה מקצועית למקבל ההדרכה. צוות שירות השדה מפקח ומלווה את הפרויקט מתחילתו ועד סופו. הפיקוח כולל הגעה לאתר, בדיקה של ביצוע תהליך הריתוך, ליווי חוזר במשך כל הפרויקט עד לביצוע בדיקת לחץ והוצאת דוח שירות שדה המאשר ביצוע התקנה נכונה ותקינה בשטח. הצוות מבצע התקנות רוחבים עם יציאות בקטרים של 200 מילימטר ומעלה בשיטת ריתוך אלקטרופיוז'ן המיוצרים אצלנו במפעל פלסון בקיבוץ מעגן מיכאל. הצוות מגיע לאתר עם כל הציוד הנדרש לביצוע ההתקנה, בדיקת הלחץ לאחר הריתוך והקידוח. שירות ייחודי זה מאפשר לקבלן חיסכון רב בצורך לרכוש את הציוד הנדרש להתקנת רוחבים עם יציאות גדולות, ומעניק לו את הביטחון והשקט הנפשי של התקנה איכותית על ידי הצוות המקצועי והמנוסה של פלסון. אנחנו מזמינים גם אתכם ליצור איתנו קשר וליהנות מהיתרונות הייחודיים של צוות שירות שדה של פלסון ישראל.